בשנת 1983 יצאה משפחתי אל ארץ הקודש דרך סודאן תוך נטילת סיכונים לכיוון הלא נודע. אבי שהזכיר לשנים רבות היה בין הראשונים שראה ובדק אפשרות עלייה לארץ ישראל דרך סודאן. בתור ילד במהלך המסע אני זוכר במיוחד את המקרה המפחיד והנורא שבו לילה אחד כולם היו עסוקים בהליכה הותקפנו על ידי מורדים שנלחמו בשלטון האתיופי אחד, מהמור... אחד מהמורי דרך שלנו דרך את נשקו לעבר המורדים, כל השיירה נשכבה על האדמה. אבי שהבין את גודל הסכנה שעומדת בפנינו צעק את שמם ויחוסם המשפחתי המכובד של סבים, זיכרונם לברכה. דבר שהרגיע את המורדים ומנע אסון גדול ובדיעבד התברר ששניים, ששניים מהמורדים התארחו בעבר אצל סבי וזכו לכבוד מלאכים. למסע יצאנו אל, למעשה יצאנו 12 נפשות מהמשפחה שלנו. כשהגענו לגבול סודאן אבי חזר לאתיופיה להביא את הוריו ואותנו העביר למחנה צבאי בסודאן. במחנה נחשפנו לרעב, למחלות ולהתעללויות מצד החיילים. בגלל העבר, בגלל הרעב והמחלות אשתי אחיותיי, יזבנש בת 16, יוב ספר בת 4 נפטרו במחנה זכרונם לברכה השתחררנו מהמחנה הצבאי אחרי שמונה חודשים והעבירו אותנו למחנה אחר שם נפטרה גם אחות ירוס בת השנתיים ושני אחיינים שלי ילדים של אחותי הגדולה אני מרגיש כל הנספים קבורים פה בארץ הקודש שכל כך חלמו עליה תודה על ההזדמנות שנתתם לי לשאת את הדברים בשם המשפחות השכולות እናታ እስቲ ለምንሽ እናቴ ቅርታ ወደዚህ ለትመጪ ወደዚህ ለመምጣት አስበሽ ነበር